אוכלוסיית ישראל מזדקנת. בשנת 2040 צפויים לחיות בארץ כ-2 מיליון בני 65 ומעלה. כן, גם אני ביניהם. כאן סנדרה שדה. ואני רוצה לספר לכם על דוח מיוחד שמפרסמת נציבות תלונות הציבור במשרד מבקר המדינה על בני הגיל השלישי. 20% מהפונים לנציבות תלונות הציבור הם בני 65 ומעלה. הם מתלוננים על השירות שהם מקבלים מהגופים הציבוריים, ובראשם הביטוח הלאומי, משרדי התחבורה והבריאות, דואר ישראל ועמידר. מהן הבעיות שהכי מפריעות לנו? אנחנו מרגישים שקשה לנו להסתדר עם השירותים הדיגיטליים של הגופים הציבוריים ולקבל את השירות שמגיע לנו. רבים מהמתלוננים מספרים שנותני השירותים לא מתחשבים מספיק בקשיים שלהם ומדברים בזלזול ובחוסר סבלנות. לעתים קרובות אנחנו נאלצים להגיש שוב ושוב את אותם מסמכים לגורמים שונים כדי לממש את זכויותינו. מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור ממליץ לכל הגופים במגזר הציבורי להנגיש את השירותים הדיגיטליים ואת הלשכות לקבלת קהל לבני הגיל השלישי, להעלות את המודעות לזכויות בני הגיל השלישי באמצעות הסברה ולהכשיר את נותני השירות לתת טיפול נכון לאוכלוסייה המבוגרת. אני מאמינה שיישום ההמלצות האלה חשוב לא רק לבני הגיל השלישי, הוא חשוב לכולנו. לקריאת הדוח המלא, היכנסו לאתר משרד מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור.